אוקיי, מתחילים טורניר סקור מרקט נוסף. אלן אלן, הגיע לנו וולי וורקאוט. שוב. בואו נראה, יש לו אדום, הורס לי כחול על הדרך, זה מהלך סבבה לגמרי, לגיטימי. הוא הולך על הכחול בצד ימין, לא, הוא מפעיל את הפרק והורס לי כחול נוסף. טוב, רס על האדום, בטח מה זה מתוסכל עכשיו, זה ממש ממש מבאס. באמת, הוא מפעיל אותו על החמש, לא יודע. גם הרס לעצמו שני פרקים, גם מפעיל על החמש, מספיק לי. בוסטר 2 טוב, אני כנראה לוקח את המשחק הזה. אני לא הולך להפעיל את את הסטאר מייקר שלי פה. אני כן הורס לו את האדום. בוא נראה מה עושה. אין לו דוגמה. אז הוא יהרוס את הכתום אם יש לו אפשרות. היה צריך להרוס, להוריד לי את הניקוד. אוי, הרסתי את הכחול אבל. אין אקסטרה מוב פה על הלוח? אין. בואו נעשה את זה. אוח, איזה יופי. אקסטרה מוב צהוב? כן. אין לי בעיה, הוא לא הורס את הניקוד של 10. ואקסטרה מוב ירוק גם לא הורס לי. ובעצם הסגול נותר על הלוח, לא הרבה ממנו, אבל כפול 10 והברק הכחול שמצטרף אליו, זה סבבה לגמרי. נשארים עדיין חצים על הלוח, זה נחמד מעלה. אבל שהוא שרף לי את הכחולים האלה, אני הולך על זה, סתם, זה היה מהלך מפגר שלי, אבל בסדר. למה הוא נותן פה אקסטרה מוב? זה אחד. מה עשיתי בזה? אוי, הסגול למטה. בסדר, העיקר שאין לו... אין לו פרקים. לך על הסגול. שתי נקודות. שיתפסו להם. וואו, אקסטרה מוב. ועוד פעם. כחול נוסף ונגמר המשחק. ניצחתי. עוד? ממש ניצחתי. זה כל מה שהייתי צריך. היה נחמד, היה נחמד מאוד לגמרי. למרות השטות שעשיתי מקודם. ו-4 נקודות לאנדרי, זה ממש קטלני, זה כישרון. סנדי, מה היא משחקת? איזה בוסטר יש לה? מלחמה.
אכלס אם היא עושה את הסגול, נפל על הכחול בדיוק. בלי אקסטרמי בבקשה. מקווה שזה ילך לי, בוא נראה אם אני יכול לעשות פה מהלך עם הכחול הזה. אני הורס את הכתום עם הניקוד שלו, אבל אז אני הולך על הירוק אם הוא לא סוגר לי פה את הירוק. יש שם אקסטרה מוב, אבל זה הניקוד הכי גבוה עם מה לעשות. אני חייב להרוס אותו. היה אקסטרה מוב גם סגול. זה הניקוד, זה 300. כן, בול. מה עושים פה? מה עושים פה? איך אנחנו דואגים לפוצץ את הירוק הזה? טוב, עם הברק גם סבבה. אני פוצץ הכל, מצוין, אני מוכן לפעם הבאה. אחלה התחלה. אקסטרה מוב, כחול, מי קורה? אוקיי, קיבלנו. מה הולך? כמה נקודות פה? 50. אה, אין סיכוי. אל תיגע בברק. למה? קצת ברק אחד נשאר. נשאר משהו ירוק על הלוח. זה טוב, עוד פעמים אפילו. וואו, נתן. הכבוד שלו רע. לא רע. יופי. אוקיי. מן הסתם אני לא עושה את האקסטרה מוב הירוק כי תשע נקודות. טוב, זה מביא אותנו ל-270 נקודות או משהו כזה. 266. זה, לא, אני אעשה את זה, מקווה שלא יהרוס את הכפולים שלנו, אבל הרי אתם מנסות. או, נתן לי אקסטרה מוב, זה אקסטרה מוב אדום, וזה מעלה את הניקוד, זה אקסטרה מוב כחול. אקסטרה מוב כתוב, למרות שהכי גבוה הלכתי עליו, יאללה. ועוד פעם נלך על הסגול. פיצוצים עם החצים והפצצה שם. נו, לחצתי על הפרק, יאללה, תפעיל אותו. וואו, זה הלך ממש ממש טוב. פיצוצים! רציתי ביחד. איזה באסה. איזה באסה, לא הצלחתי בעצם. טוב, 1389 נקודות. אקסטרה מוב כחול, למה אין לו ציבור? בוא נקווה שאנדרה לא ישרוד את זה, אבל נראה שאנדרה הולך לנצח. למרות שזה רק סיבוב שני, זה מזר. מה הם התעכבו כל כך הרבה זמן? כי לקווין וקאבי היו אחלה משחקים. אז לי זה כבר לא משנה מי מנצח. אם קווין מסוגל להגיע ל-1300, אז אין בעיה.
טוב, אנחנו הולכים לפגוש באנדרה ככל הנראה. למה קווין לא הצליח לעלות יותר מדי, אלא אם כן קווין שיחק פה אסטרטגיה יפה ולא השאיר לו אופציות לניקוד גבוה. ואז לא משנה מה אנדרה יעשה, דמי יעשה שלושה בוסטרים על ניקוד נמוך. אז כן, הנה, זה מה שיצא. קווין לקח, אנדרה לא הצליח להגיע. בוא נקווה שנצליח לנצח את קווין, אבל מניסיוני, כשאני מנצח במספרים כאלה בשני משחקים קדמים, בגמר אני מפסיד. תת לי רצף של שלושה ניצחונות טובים, כמעט לא קיים במאץ' מאסטר. אבל בוא נראה, האם אסטרטגיה שלי תצליח להתגבר על המכשולים שמאץ' מאסטר יציב לי. יציבו לי פה. יש לנו כחול בצד ימין, מעניין מי מתחיל. אוי, איזה באסה. איזה באסה. ממש מבאס. אין לי אפשרות לחסל אותה אדומים. ימינה כדי שלא ייפול לו אדום קרוב, אבל הוא יפעיל את הברור. עכשיו את האדומים, האם הוא מפעיל פרק נוסף? זה אחד. את שתיהם, וואו. בוא נראה, יש לו רק את הצהוב בין... הצהוב והירוק של ניקוד גבוה. ירוק הוא עלה, זה הביא לו 77 נקודות. גם לפי אסטרטגיה שהולך למה שבאתי להגיד, הוא הולך להרוס לי את הכוכב. כן, 9 ירוק, אין לו אפשרות לגעת, האם הוא יהרוס אותו באופן יזום כדי למנוע ממני את המוסד בטור שלי. היה רגעי. אוקיי. מעניין. טוב, אני חייב ללכת על הפרק הזה. ולקחת את הירוק ולקוות לאקסטרה מובים או לפחות שישאר לי איזשהו כחול בשלב הבא. טוב, כחול לקחנו ו... לא עשיתי כחול נוסף, מקווה שהאסטרטגיה שלי תעבוד. בוא נראה מה עושה. סגול וכתום. איי, ירוק מפוצץ. סגול הלך. זה טוב לי שהוא עשה את זה. בסך הכל זה היה ממוקד על חמישה סגולים. זה מגדיר לו את הניקוד, הוא צריך כתום קרוב. זה מלא נקודות כתום. אוקיי, הלך לי הכחול, הוא צריך אדום, ללא ספק צריך אדום. יאו, הרסתי את הכחולים, אתם חולטים את זה, הוא קיבל את האדום בכל זאת. מעניין, תהרוס סגולים. כן, לגמרי, זה גם השני הייתי עושה. טוב, אז קיים סיכוי מאוד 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 גבוה שהוא ניצח. בוא נראה אבל מה אנחנו עושים. סלחנו על הכתום, שזה מוריד קצת נקודות. אין לי איך להוריד לעשות אקסטרה מוב כאן על הסגול? אין. אז אנחנו פשוט נזיז את הכחול לכחול פה. ונלך על הירוק. זה הניקוד הכי גבוה שאני יכול לעשות. טוב, אז זה עוד גמר שאני הולך להפסיד בו כמו שחשבתי מלכתחילה מבחינת אסטרטגיה. ניסיתי להוריד לו את האדום, הוא לא נותן לי לעשות מהלך אחרון, וכן, הוא ניצח, אין מה לעשות. חבל, ניסיתי להוריד לו את האדום, זה ייתן לו עוד גפה. כמו שחשבתי לא הצלחתי לעשות כי הוא מנע ממני את הכפולים, אחלה אסטרטגיה מצידו.
באסה, ממש מבאס, יכולנו לנצח את זה איכשהו, אבל זה לא הלך. אני מגיע לגמר ולא לוקח את הגמר. מדהים, second place, second place כל הזמן. אז כן. טוב חברים, לייק, שייר, להגיב בבקשה.